מה ההבדל בין אהבת השם לאהבת אישה, חבר, הורים, חברה, סוכריה? אין הבדל. יש הבדל במניע. למה אתה אוהב? מה דוחף אותך לאהוב? הוא כבר כתב הרמב״ם בפירושו על אבות, קנה לך חבר, שכבר מהלשון מבינים שצריך להשקיע, צריך לקנות, ששלושה סוגי חברים. חבר תועלת, חבר ביטחון, חבר מעלה, לא, חבר מנוחה, חבר מעלה. חבר תועלת זה חברות שאני מרוויח ממנה, כגון שותפות עסקית, כגון שותפות מאפיונרים. שמור לי ואשמור לך, שלי שלך, שלך שלי, שלי שלך, שלך שלי, עם הארץ. לא עם הארץ במובן השלילי, אלא במובן החיובי. כלומר, ככה אפשר לחיות על פני כדור הארץ. החלפה. אמר הפילוסוף, שכחתי שמו, שזה מציין אדם, כי אף פעם לא ראו קופים עושים החלפות. אני נותן לך את זה, אתה נותן לי את זה. לא, הם לא עושים החלפות. אדם עושה החלפות. ועל ידי זה הוא יכול לחיות על פני כדור הארץ. זו חברות אינטרסנטית. זה מותר. כמובן, בלי לרמות. מנוחה. מנוחה זה לא מעשי, אלא פסיכולוג. אני לא מספיק לי לאכול ולשתות. אני צריך להרגיש טוב, נינוח. וזה בעצמו מהרמב"ם מתרלק לשני חלקים. חבר הנאה וחבר ביטחון. חבר ביטחון, אני סומך עליך. אני מספר לך סודות, אתה מספר לי סודות. אני לא יכול כל דבר להחליט לבד. אני צריך להתייעץ. אני אתייעץ איתך, בסוף אתה תשתמש בזה נגדי ותספר לאחרים. אחרים? לא מספרים. כורתים ברית, סוד. חבר הנאה, אני נהנה, אני נהנה, אתה נהנה, נהנים. מספרים בדיחות, נהנים. פסיכולוג. מעשי, פסיכולוגי, חבר, מעלה. מוסרי, רוחני, ערכי, מידותי. אידיאלי. ויבדית. חבר, למה? חבר זה חבר. וזהו. בשביל, בגלל האידאל שזה. זה החלוקה של הרמב״ם, שהוא לקח אותה מאריסטו.
בספר האתיקה של ניקומקוס של אריסטו. גייר, סידר, זה מאריסטו. אריסטו אומר כמובן, הוא אומר, החברות האמיתית זה חברות המעלה. שני הראשונים הם לא חברות. חברות תועלת. אני עושה איתך עסקים. בעצם אם אני עושה איתו עסקים מרוויח יותר. אתה יודע מה? שלום. תגידו. הנאה, אני נהנה מהבחורה הזאת. בחורה ממש. כבר לא נהנה. לפח. נקסט. למה אתה לא נהנה? כבר בת 50. אז אני קונה לי אחת בת 20. מודל חדש. כי זה בשביל הנאה, לא? בכלל, בשביל לא להתחתן. אתה מתחתן, חכה. מסובך גירושים. לא מתחתן. נהנים. שנים נהנים. ואני כבר לא נהנה. שלום. נקסט. ארצות הברית, דוח הייט. 70% מהנשים אחרי 5 שנות נישואים מודות שנאפו לפחות פעם אחת. מכובד. 70%. גברים, 73%. סקר בצרפת. בממוצע, גבר, נשוי, נאף עם 11.3 נשים. נשים, 3.4 גברים. מה זה? חבר ענה, זה בשביל ליהנות. אבל אתה נשוי איתה או לא. אז מה אם אני נשוי? אני נהנה ממנה, נהנה מאחר. נכון, תגיד לי. נסעתי פעם באוטו, נהג, לא לרדם. פתחתי. ייעוץ פסיכולוגי, מכון אדלר. תראה, אני נשוי עם אישה, אישה באמת מעולה. נשארה טובה. אמא טובה. ממש. אז מה הבעיה? היא כבר לא מגרה ומלאיבה. אז מה, אני אתגרש? אמא טובה, הכל. לא אתגרש. ואין לי ריגושים. מה אתה מציע לי, אדוני הפסיכולוג? קח נוספת. נכון? פתרון מבריק. ככה יש לו נוספת שהוא נהנה, וזהו. זה לא המצאה של הפסיכולוג. זה כבר כתוב בתורה. עדה וצילה. צילה לצאת איתה לקולנוע. עדה, בית, ילדים. גם ביפן, שתי נשים. אחת יפה לצאת לקולנוע, אחת עובדת לגדל ילדים. אפשר גם גיישה, גיישה, נכון? אשת תענוגים. הגיוני, נכון? כי הוא מתחתן בשביל התענוג. נכון? מה, אני פרייר? הייתי קטן, קראתי עלובי החיים, ויקטור גו. אומרים שזו היצירה הספרותית הכי גדולה בעולם. גם אנושית, וזה... לתאר את האנשים. אם יש לכם זמן במקום ללמוד תורה, אז תקראו קילומטר. עלובי החיים. כש... ההתכתבות הכי קצרה בעולם, זה לגבי הספר הזה. הוא, הספר נתפס, ואז הוא היה באיזה מקום אחר. אז הוא שלח מכתב למוציא לאור, גלויה, עם סימן שאלה. זה כל המכתב. קיבל גלויה חזרה, סימן קריאה. כלומר, שאל, הולך הספר. אז יש שם 3 בחורים, יוצאים עם 3 בחורות. עושים כיף, צוחקים, ואיזה, ואיזה, ואיזה,
נפלא, הכל, הכל. יום אחד, שלושת הבחורים, מודיעים לשלושת הבחורות, גמרנו, החלפות. היה כיף, היה נפלא, אנחנו מחפשים אחרות. אחרות. צוחקים. חוץ מבחורה אחת היא צוחקת. דיבר היום. וזה רקמת כל הספר. פנטין, דיבר היום, אחר כך היא מתה, יש לה ילדה קטנה, קוזלת וזה. משום קרה, אני אומר, זה לא כמו חומש רשי. זה לא כמו הספר שלי, כדי לשמר. יותר טוב. לא יותר טוב מחומש רשי. אז הוא. הוא לא נהנה, זרק אותה, אבל בינתיים היא בהיריון. מה זה? זה חבר, מנה. אני לא נהנה, אני הולך. עד עכשיו הייתי אוכל סוכריה עילית. הפסקתי. אני אוכל עכשיו סוכריה... יש עוד סוכריה. אחר. למה אתה... הפירוש למה, איזה שאלות אתה שואל? זה היה לי טעים, עכשיו לא טעים. הם השתנו, אני השתניתי. זה נהנות. זאת אומרת, סוכריה זה לא תועלת. אם כן, זה סוכריה בריאותית וזה, אבל זאת לא הכוונה. סוכריה זה הנאה. נהנה אוכל, כי זה לא בן אדם, סוכריה. כל האחרים, אישה, חבר, הורים, חברה, בן אדם. אומר אריסטו, האהבה האמיתית זה חבר מעל. אלה שניים זה לא אהבה. אני לא אוהב אותו. אני אוהב חצי. תועלת. אני לא יכול לבד. תועלת. צריך חברות. כמו אומרים זאב, בעל חיים חברתי, שמעת? כי הם חיים בלהקה. למה חיים בלהקה? כי זאב בודד, הוא לא יכול שום דבר לתפוס בציד. כי הציד שלו רץ מהר יותר ממנו. יש הרבה זאבים, אלה רצים פה, מאחורה, אלה מחכים שם, מערב, סוגרים, תופסים. זהו. זהו, יפה מאוד. מה פתאום? זה חבר תועלת, זאבים. אין להם שום אהבה אחד לשני. מה שיש סיפור, ספר הג'ונגל, מוגלי, זאבים. איך אומרים? בעברית מדוברת, חנטריש. זה לא כך. ויש מנהיג, ראש, לא יודע, ראש הלהקה. ראש? ראש הלהקה, ראש הלהקה. מנהיג. אחר כך יש זאב אחר. צומח, קרב עם ראש הלהקה, והוא זורק את ראש הלהקה. זה לא קרב עד מעט, יש כללים. נשך אותו פה, נשך אותו שם, ראש הלהקה מוריד את הראש, הולך. לאן הוא הולך? מחוץ ללהקה. ומה קורה לו? בית. כי לבד לא יכול לסחוק. ומי הזאב החדש שדוחה את הזאב הקודם? מי? הבן שלי, כיבוד הבן, הורים. אותו דבר זה, אותו דבר הזאב האמריקאי. איך קוראים לזאב האמריקאי? קויוט. נפל בשם את המילה קויוט? זה במערה בפרוע, רוצים להליף בן אדם, נבלה. קויוט. אותו דבר. זה לא אהבה. זה אהבה, הזאב, אוהב את הזאב, אחרי זה חבירות זה. זה תועלת. הוא ראש הלהקה, אבל הוא הוביל קרבות, הוביל שום דבר, כלום. ללכת, עכשיו אני. אנחנו לא נגד. עם הארץ, העם שיכול לחיות בארץ. גם על זאבים. הזאב הוא עם הארץ. אם הזאבים לא הולכים יחד,
הם לא סובלים. אמרתי לכם, מה שהזאב תופס, רץ יותר מהר לזה. הם עושים מערב. לא שלל. אבל זה לא חסיד. חסיד שלי שלך. שלך, שלך. אז מה יהיה לי? גם הוא יגיד שלי שלך, שלך, שלך. נו, אז מה? אבל זה לא התנאי. שלי שלך. גם אם לא תחזיר לי, אתה לא צריך להחזיר. אני לא עושה חשבון נאור. אלא כי אתה חבר. חבר זה חבר. הבנתם את ההגדרה של חבר? חבר זה חבר. לא בשביל ההנאה, לא בשביל הביטחון. הנאה ביטחון זה אורח יחד, מנוחה. ולא בשביל התועלת. חבר זה חבר. אתה חבר של בן אדם. אתה חבר כשהוא מתחתן. אתה חבר כשהוא מתגרש. יכול להיות שאתה תגיד לו. אתה אידיוט אחד גדול שאתה מתגרש. אידיוט, אבל אתה חבר. אתה חבר כשהוא לומד בישיבה. אתה חבר כשהוא בבית הסוהר. יכול להיות שאתה תגיד לו. קויות. למה אתה עושה דברים כאלה? למה אתה בבית הסוהר? אבל אתה חבר. וכשהוא יוצא מבית הסוהר, אתה מחכה לו. מפרחים. אתה לא מתבייש. מה, אתה מחכה למישהו מבית הסוהר? כן. מי זה? חבר. אתה לא אומר, אני עובד סוציאלי, אני פסיכולוג, אני שוטר. אני חבר. גם כשהוא בבית הסוהר, אתה חבר. אם לא, אתה לא חבר. אם לא, אתה חבר. חבר, אנשים מכובדים. היה אחד שר. לא יודע, שרח וזה. התאבד. יודעים למה? כל החברים שלו עזבו אותו. כי אם הוא שר, הוא חבר שלו. אבל ברגע שהוא נתפס, אני כבר לא חבר שלי, התאבד. היה שר אחר. משס, גם נתפס בצוהר, החברים לא עזבו אותו. חברים, חברים, חברים. הנה, עשו הפגנות, עשו בלגן. אני לא דן מה הוא עשה, כן, לא. חברים. נשארו חברים. הוא אמרו שרה. היה גם אחד, לא זוכר. בדרן, שחקן, גם התאבד. עשה שטויות. לא חשוב. בדרן. מדרן טלוויזיה, עשה דברים לא טובים, אבל החברים עזבו אותי, עזבו את הבית. הוא לבד, זה מה יעשה. הוא לבד. חבר זה חבר, בכל המצבים. אפשר לסמוך עליו. אתה הולך לחבר, תן לי כסף. אין לי, תן לי כסף. יש לי. יש לו. חברות, אמת. זה דבר נדיר בעולם. דבר נדיר. במדינת ישראל יש שני בתי ספר לחברות. אחד עם 100 תלמידים, אחד עם הרבה תלמידים. אחד עם 100 תלמידים, ישיבה, מכינה, עם הרבה תלמידים, צה"ל. צה"ל, בית ספר וחברות. נהרגים אחד על השני. אנשים שואלים אותי שאלה, צה"ל וזה, לומר אמת, בצה"ל אתה אומר אמת. יש כל מיני הלכות, לא אומרים הלכות. צה"ל זה אמון. אתה מרמה, איך קוראים לזה, בניווט? גמרנו איתך. אני לא יכול לסמוך. אני קצין אחריי, מסתובב, לא באו אחריי. אני לא חייב לסמוך על הבן אדם. אני רץ קדימה, תחפו עליי חבר'ה. למה לא חיפיתם? איך זה רופא שיניים?
انت دايما شنو انا اخو لي تفكي אני רץ אל ראש הגבעה, בראש הגבעה יש אויב. איך הוא נותן לי לעלות? הרי הוא מרסס אותי. לא, יש רתק למטה. והרתק מרכך. מרכך את ראש הגבעה, אז האויב מוריד את הראש. כי הוא ענב. הוא לא יכול להוציא את הראש לראות עליי. אז אני עולה, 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 עולה. כשאני מגיע למעלה, אני אומר לה רייקטק, קוקו, מפסיק לראות, ואני מסתר על האויב. אבל אני צריך את הרתק, אם לא האויב יחסל אותי. לכן, צה"ל, זה בית ספר לחברות, יש רתק. לכן, חבר, זה חבר בכל המצב. יום אחד הגעתי לבית הכנסת, ליל שבת, כל האנשים פרצו בתשעה באב. אמרתי, מה קרה? פלוני נעצר סחר סמים. זה מקצוע מעניין בשביל בן אדם בית הכנסת. אחר כך ידעתי למה. הוא חתם ערבות על חבר בשביל העסק שלו לעולם האפור. התחתון. חבר שלו פשט את הרגל, ברח אמריקה. בא העולם האפור התחתון, אמרו לו, אתה חתום. לא יודע כמה, 200,000 שקל. אין. אין לך. מעניין לך. אולי מחר לא תהיה לך ילדה. איך אתם יודעים שיש לי ילדה? נכון, לפעמים יש תאונות. אז מה אני צריך לעשות? ולדר סמים. ולדר סמים, סוכן סמוי משטרה, ובית סוהר. זה נודע לי אחר. אז לא ידעתי למה. אמרתי, הבנתי שאני צריך להחליף דבר תורה. איך קוראים לזה? להחליף דיסקט. אמרתי, הבן האדם הזה הוא חבר שלך. א', מה השם אשתו והילדים? בית, אם אדם נופל, לא דוחפים אותו. זה נקרא אצל הפוסקים, לא דוחים האבן אחר נופל. ג', הוא היה חבר שלכם עד עכשיו, אז גם עכשיו הוא חבר. ואם עכשיו הוא כבר לא חבר, גם קודם הוא לא חבר. נשארו חבר. יצא מבית הסוהר, קיבלו באהבה, עכשיו הוא עובד סוציאלי. כן? אבל אם הוא באמת היה בלדר סמים, לא בגלל מישהו ש... הוא באמת היה בל... לא, לא בגלל מישהו ש... הוא שינה את האידיאלים שלו. אז מה? אז הוא כבר לא חבר שלי. למה לא חבר שלך? אחרי כמי שחל מה? אז מה הוא חבר שלי? היית אידאי? כי הייתי חבר שלו בגלל המעלה, כאילו בגלל מה ששאר עליו שתינו. חבר זה חבר. אמרתי, אתה חבר שלו כשהוא חמוד, אתה חבר שלו כשהוא בית הסוהר. חטא, אני לא מסכים עם מה שאתה עושה. אני אומר לך, אתה קויות, אתה אידיוט, אתה מטומטם. אבל אני חבר שלך. אחרי אני לא מבין איזה חבר. הוא תומך בו. מה? הוא תומך בו. ודאי אני חבר, הוא יכול לסמוך עליי. ודאי אני לא מסכים איתו. הוא יודע שאני לא מסכים איתו. אבל הוא חבר. אני תומך בו כאילו במה שהוא עושה. לא, לא, לא. אני אומר לו, אתה קויות. או אתה לא יודע מה. אבל אני חבר. כי אם... אגיד, תראה, קודם הייתי חבר שלך, כי אתה מתאים לאידיאלים שלי, עכשיו אתה לא מתאים לאידיאלים שלי, כבר לא חבר שלך. גמרנו עם כל החברות. כי אף אחד לא מתאים לאידיאלים שלכם על פני כדור הארץ שלך. כי כל אחד, זה מהישיבה הזאת, הישיבה הזאת, יש הבדל קטן שאף אחד לא הבין, וכן הלאה וכן הלאה. אז גמרנו. אז אין יותר חברים על פני כדור הארץ. אבל הוא נהיה הפוך ממני, הוא לא קצת שונה ממני. הוא התחיל לרצוח ולפני זה... הוא לא יודע שהוא רוצח. רוצח... מגזים כבר. קוראים לזה בהיגיון צורני, לא גיגה פורמלית, עד היטלריות. טוב, אני אומר לך, תראה, גם בני אדם, גויים, גם היטלר. גם אני אפשר לדבר איתך, לא כולם היטלר ולא כולם רוצחים. ספר נחמד, אגדה של פסח. Thank you.
שכתבתי, איזה מכל האנשים שם זה אני, עמוד 42. ארבעה תיכוניסטים, שיר עמל, כתוב פה, רשע, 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 מה כתוב, שבור את שינה וזה ממשלות חושות. אבל איפה הוא הרשע הזה? איפה הוא? איפה אני פוגש אותו? חידה. נו, זה ליל הסדר, הוא יושב איתנו, אה? אז אני מכה את שינה, אבל הוא יושב איתנו. מעניין. אחרת אני לא יכול לקרוא את שינה. בטלפון, אס-אמס, ארבע תיכוניסטים. היינו ארבע תיכוניסטים ממשפחות טובות, ממש טובות. אך כדי לקנות פרחים לבנות, נהיינו קצת גנבים, רק קצת. מלשינים בגדו בנו והודיעו למשטרה. עם הזיקים הובלנו לתחנה, והורינו הוזמנו שם. שלושה אבות הגיעו ראשונים, איבדו את כל רוחם, וכאיש אחד הצהירו שחיללו את כבודם. כאיש אחד הם הודיעו, נגמר, בן מביש ומחפיר כמוך, אני מתנכר לך. כאשר הגיע הרביעי, הכי רחב, הכי גבוה, ממש לאסון חששנו. אך הוא לא אמר שלכתוכו את שמו. בשקט הוא אמר, שלום חמודי, בני היקר, ולא יאמן, הושיט לו חבילת סוכריות. אינני יודע אם הוא צדק, אך אני יודע שבן אבוד מועמד להתעלות על עמוד. יש לו מזל, הבן הזה, שיש לו אבא כזה. ומי שחושב שאף טעה, ייתכן שאינו מבין טוב. הבנו? מי שיש לו גיטרה, יכול להמציא מנגינה. אני יודע איזה סוג מנגינה אתם. נכין, אני לא אוהב את המנגינות האלה, אבל לא משנה. חברים, אפשר להלחין, יש אחד כל הזמן מלחין את השירים שלנו, איך קוראים לו? עליון שמש, שירים, אפשר לחשוב שזה שירים, הוא מהבן. אז זה הבן או זה לא הבן? וכי הבא מסכים, אז אמרת נותן לו סוכריות. מה זה קשור נותן לו סוכריות? בגלל שנותן לו סוכריות, זה מתן לגיטימציה לזה שהוא גנב. מישהו יחשוב שהוא מסכים שהוא גנב? אבל חבר, זה חבר בכל המצבים. נחזור, עכשיו נפרט. מה נפרט? שאלה? יש משנה במסכת אבות שאומרת, הרחק משכן רע ואל תתחבר לרשע. נכון. אז זה מלכתחילה אם אתה יודע שהוא רשע, או גם אם הוא שינה את הדרך שלו באמצע ופתאום הוא נהיה רשע? הוא לא רשע, נו. והיה והוא רשע. אבל אז יש שיעור אחר. אין יותר רשעים בעם ישראל. הרגתי את האחרון אתמול. רשע. מחלק תואר לי את רשע. איפה יש רשע? איפה? אתה מכיר רשע? הוא. חס ושלום. לא חס ושלום. איפה יש רשע? חבר. אישה. נכון, אישה, זה באמת טוען. יותר זול, דירה אחת לשניים. תנור אחד, מקרר אחד, ודל, ודל, ודל. גם אם יבשל עם איזה. וגם הנאה, הנאה גדולה מאוד. וגם מה יש פה, ביטחון וזה. אבל אם זה רק זה, אמרתי קודם. הניסויים נופלים. מתגרשים, לא מתחתנים, בלגן. חברה, אישה זה חברה. כל מה שכתוב בנביא מלאכי, הלא היא חברתך, אשת בריתך. מבינים מה זה ברית? ברית זה ברית, כורתים ברית. היו אנשים כרתו ברית בקזת דם, נכון? זה מה? איזה מחט, מחט, טיפה דם, מרבבים. זה אשתך, זה אשתך. כריתת ברית. היא חולה, היא לא חולה.
וגם חברה. חברה זה בשביל להתחתן. אם זה לא בשביל להתחתן, זה הנאה. זה לא חברות. זה לא חברות. אם זה להתחתן, תתחתן. אבל אני לא יכול להתחתן, אני בן 13. אז תגידו, תשאבו אימונים ותיפגשו. עוד 7 שנים. מה הבעיה? כמו שכתוב, חכה לך. מחכים. נחמד. שלושה סיפורים מזרים. חכה לך. זה הסיפור הראשון. אני לא אקריא לכם 37 עמודים. זה הסיפור הראשון. שחיכו וחיכו וחיכו וחיכו. למה? הבת, כל הרכוש של ההורים שלה נשרף. זה הבת. כל הרכוש נשרף. והבחור הוא למד בישיבה. ולכן, הוא לא יכול להתחתן. אלא אם כן יפסיק ללמוד בישיבה, אבל לא חייב ללמוד. אז הוא שלח למכתב, לבחורה. לא, היא שלחה לו, הנה, זה הבית עולה בית. זה צילומים שהוא הזדמנת בשריפה. הנה, זה הבחורה עם ההורים. צריף רעוע נתנה להם העירייה, החברים. אבא שלה כתב מכתב לחתן. אתה אני מרוד, אני עתה אני מרוד. אסון פקד אותי. כיוון שלידי לעמוד בהבטחתי, לפרנס את החתן בישיבה, אני משחרר אותך מקשר שידוכי. ואתה הרשות בידך לעשות את הישר בינך. הוא הראה את המכתב לאמא, היא התעלפה. בקושי הצליחו השכנות להשיב לה את רוחה. היא קיבלה מכתב בחזרה. ארוסתי היקרה כל טוב. אינני משלים עם ביטול האירוסין. אני לא אשא אישה אחרת כל זמן שלא תנסה איש. לכן כאשר תבואי בברית הנישואין, אנא הודיעיני מיד, כדי שאוכל גם אני להתחתן. אני בוטח בשם שיבואו ימים טובים מאלה. ונוכל שנינו להתחתן. אם את מסכימה לחכות לי. יהודה, אמרו לך. וככה זה נמשך הרבה זמן. היא הייתה מוכרת לחמניות בשוק הקר, בשלג. ונדנדו לה שתתחתן עם מישהו אחר. אבל היא חלמה על החתן, זה החתן. היא לא הסכימה. הרבה היו מוכנים להתחתן איתה, אף על פי שהייתה עניין. אז יש סיפור בסוף שקיבלו כסף. כי פרש גנב לחמניה, היא אמרה תשלם, אז הוא זרק לה את האוכף. אחר כך, כשפתרו את האוכף, הוא היה מלא זרק. לפעמים היו מחמדים. ובשר... זה החתן, זה החתן. זה... החתן. שליח בהול יצא לישיבת המרשל. ובידו פתק קצר, יהודה הרוסי היקר, בחסדי השם אנו עשירים. חיכיתי לך, פרל. חודש לאחר מכן התקיימה החתונה. יהודה היה בן 32 ואני בת 28. אבל זה היה כדאי. מגיל 18. יהודה גדל בתורה. בשנת שי"ג הוא נתמנה לרבה של ניקולסבורג
ובשנת שין למד גימל, זה לפני המון זמן, אני לא נעלת. שין למד גימל לרבה של פראג. בשנת שין למד גימל נתמנה לרב של פוזנה, עיר מולדתו. בשנת שין למד חד שוב נתמנה לרב של פראג. בפראג היו מכנים אותו הגאון רב לייב. אבל מחוץ עלה היה שמו המהר"ל מפראג. זהו. זה לא רציני. חברות עם בחורה. חברות עם בחורה זה הנאה. מי שטעם מההנאה הזאת, הנישואים שלו עולים על סוף. כי בנישואים זה לא הולך תועלת. לפעמים אין לך שום תועלת. וגם אין לך הנאה. אבל חבר זה חבר. וחברה זה חבר. הנישואים מתפרקים כי חברה זה לא חברה. אדם, הפסיכולוגים בארצות הברית אומרים, למה כל כך הרבה מתגרשים? כי יש לו חברה, מסוג מדרגה שתיים. אחר כך הוא מתחתן, אבל זו התחייבות להתפרק. לכן, חברה זה כמו חבר. פלוס. כי חבר, סופו של דבר, אפשר לחתיך. אבל בת זוג לא מחתיך. מותר, כמובן, להתגרש. לפעמים אחד עושה את המוות לשני. זה משהו אחר. עושה לו את המוות. אבל הוא לא עושה את המוות. הוא עושה לעצמו את המוות. בחורה מתרתנת איתך. בחור, מכינה, ישיבה, נכון? אחר כך אתה שוקע בסמים, היא נשארת. אתה שוקע באלכוהול, היא נשארת. אתה שוקע לא יודע למה, היא נשארת. ואם היא שוקעת, אתה נשארת. היה פה תלמיד. היה לו... היה נהרס, לא נהרס, חברה, מוסד, בחורה. סחטן. אמרו לה, אמרו לו, את מתה עוד שנה. אמרתי לה, אם אתה שואל אותי, תתחתן איתי. אבל היא תמות עוד שנה. אז מה? אז מה? בגלל שיש לה סרטן, לא מתחתן. אבל היא תמות, אז מה היא תמות? רק את תתחתן עם אחר. הוא לא התחתן. הוא לא יכול. טוב, זה לא פקודה. רק אמרתי לו שאם הוא רוצה, שלא עכשיו שהוא מטורף. חברות זה חברות. נשמעו אימונים, אז בגלל שיש לה סרטן, אמרתי לו, אלא שנה האחרונה, בחייה. נחמדה. טוב, הוא לא עזב אותה כל הזמן, ביקר אותה, בכה, עזר. חבר. זה בכל התנאים, גם אם יש שינוי אידיאולוגי. חברים, לשבת. עזבו את התורה, נשארתי חבר. עזבו את האידיאולוגיה, עזבו את זה, עזבו. חבר בכל המצב. לכן, מה שאמרנו על חבר, אותו דבר עם אישה, עוד יותר חזק. וחברה, חברה, זה בשביל להיות אישה, בשביל להתרתן. אם זה לא בשביל להתרתן, אז זה אומר לדעת. הורים. גם הורים עושים סיפור. לפעמים ההורים עושים לך את המה. הם באמת, זה משהו משהו. הם משגעים אותך, הורגים אותך. אבל... כתוב ברמב"ם, הוא בגמרא, הוא בשולחן ערוך, הוא בקיצור של הרמב"ם. היה יושב בראש הקהל, והאימא שלו הכתה לו על ראשו, ויחזקה בפניה, וקרע את בגדיו. שתוק, אל תענה. הורים. היה אביו לקח את ארנקו, זרק לים. אל תענה. מותר לתבוע, בדין, כסף. עשה כסף, אבל אל תענה.
כלל, ובלי נסבלים. אבל אתה נולדת בזכותה. נולדת בזכותה. אבל מסיר את הבא. תראה, אנחנו לא מסיר, נכריח אותך לעשות דברים שאתה יכול. כפי יכולת, מה אני אומר? ספר מגילת ספר, כשכתב רבי יעקב עמדי, התחתנתי עם בחור, שההורים שלי רצו, ואני לא רציתי. אבל סבלתי. התחתן שלוש פעמים, פעם הייתה אישה שהוא אהב, והיא מתה. אני לא אומר שאתה חייב להתחתן עם בחורה כי ההורים רוצים. זה באמת כבר. איך הוא עשה את זה? הוא היה צדיק את זה. אבל יש דברים אחרים, לא, לא נורא. אוכלת מרק, איך אתה לבוש, תראה איך אתה לבוש. בסדר, תתלבש עד שהוא רוצה. לא חשוב. מעליבים אותך, שטוב. אתה חייב לא, לא חייב כלום. נולדתי בטעות. הם היו רווקים וזה. אתה חייב להם את החיים, זה הרבה. לא, אני בכלל לא אוהב את החיים, אני רוצה להתאבד. אז יהיה כאילו שטוי. אתה חייב להם. זה הרבה. טוב, אני ארצה הרבה. אבל אתה רם טעם, וטעים כזה. אם אתה, ותן לי אתה. תפסיק עם השטויות. זה קשה מאוד. לאהוב לא חייבים. לא כדוע. צריך לאהוב כל יהודי. גם הם יהודים. אבל אתה לא חייב. שכחנו את העיקר. אהבת השם. תודה רבה. אהבת תועלת. אני עושה מצוות? שתיתן לי עושר וכבוד. נכון? ככה מוכרים את היהדות לאנשים. אם אתה לא תשמור את המצווה הזאת, יהיה לך סרטן. אם אתה תשמור את המצווה הזאת, תתרפא מן הסרטן. טוב, כדאי. אם אתה תחליף מזוזות, הכל ביזנס אחד. זה לא אהבת השם? אפילו אני לא אומר שכל הביזנסים זה אמת. לא, בוודאי, הבן דוד שלי הוא נתן 100,000 שקל לצדקה ובסוף התחתן. הרבה לא נתנו 100,000 שקל להתחתן. והרבה נתנו 100,000 שקל להתחתן. אבל נגיד שזה אמת. זה לא אהבה. נשמע. זה אהבה תלויה בדבר. יש גם הנאה. אהבת השם הנאה. אני I love Judaism. תפילה, תלוי, יש מיליאדים, זה משהו. שרים, עובדים, בסדר, חינם. זה כדאי. וגם שיעורים, פשוט, הרב הזה נותן שיעורים, פשוט, זה תענוג גדול. זה, איך קוראים לזה? סטנדאפיסט. צוחק כל השני. זה כיף. להיכנס לבית, זה כיף כיף. זה מצוות ממש. צ'ילט. כזה טעים. אחר כך כיף בטן. בקיצור, זה בשביל החוויה. זה לא לשם הוויה, זה לשם חוויה. ויש אהבת אמת. בין שהשם עושה לך טובות
בית שעושה לך רעות. ואהבת את השם אלוקיך בכל עברך ובכל נפשך ובכל מאודיך, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך ומודה לו במאוד מאוד, שצריך לברך את השם על הטובה ועל הרע. איך אני יכול להודות ולאהוב אותו כשאני לא תמיד רואה את זה? כאילו, בצורה יפה, אני יודע? לא, רק אז זה אהבה. אם אתה אוהב את האחד אומר, בנסילת ישרים ורגיות, אני תמיד אהבתי את השם. כי התפללתי, למדתי, קיימתי מצוות. וברוך השם, גם הוא אהב אותי, נתן לי הכל. אבל מה שהוא עשה לי בזמן האחרון, שארוסתי ביטלה, ואז אני לא אוהב אותו. תשובה, אתה יודע מה? אף פעם לא אהבת אותו. אהבת את עצמך. זה המבחן. המבחן שזה קשה. עד עכשיו למדתי במכינה, והיה לי כיף. התחברתי. עכשיו אני כבר לא מתחבר. עכשיו זה הלימוד האמיתי. כשאתה לא מתחבר. מכינה זה יפה. בהתחלה הוא לא מתחבר, רק הוא כן מתחבר. ואף אחד משהו לא מתחבר, הוא נשאר במכינה. הוא סובל, הוא לומד, הוא לא לומד. הוא מחזיק, הוא לא מתחבר. ובסוף פתאום נדלק. אז אני יודע שזה נשמע, כי גם קודם הוא אוהב. זה המבחן. המבחן של אהבת השם שלא טוב לו. אבל למה שאני אוהב אותו אם הוא עושה לי צרות? יש לו סיבות, יש לו... ונאמנים פיצי אויב, אני נותן בו אמון. נאמנים פיצי אוהב, נותן בו אמון. מה, אחד אומר, אני אוהב את זה. אומר לשם, איף, יש שיר ברדיו, זה באוטובוס. If you love me, I love you too. If you kiss me, I kiss you too. לא נכון. If you hit me, hit זה לקוט. I kiss you too. כי אני רוצה את בו אימון. אותו דבר, כמו החבר. אותו דבר. כמו בצו. זה אהבה שאינה תלויה בדבר. זה אהבת אמת, אמר אריסטו. אהבת אמת, אומר הרמב״ם, דוד ויונתן. אבל יש הבדל בין אהבה מוחשית לבין משהו שהוא לא מוחשית. אלוקים, אני לא תופס אותו. זה של אחרת. מה אתה לא תופס אותו? אני יכול להיות משהו שהוא לא מוחשי. מה אתה לא תופס? כאילו אם הוא לא קשור, הוא לא מחובר. הוא לא תופס. מה זה לא תופס? יש לך אף? מי נתן לך? אוזניים? פה? בסדר. אף אוזן גרון? לא משהו שאני תופס אותו כמו נקרא לזה חבר, חברה, חברת לוחמים או כל הזמן המאחרים. הרמב"ם כבר תירץ את זה. הרמב"ם כבר תירץ את זה. בהקדמה לפרק חלק. אתה אוהב כבוד? לא, אתה אישית, אבל אתה אוהב כבוד. כבוד זה לא דבר מוחשי. ואנשים אוהבים. ואיך הם אוהבים כבוד? זה לא כדי סוכריה. כבוד. בשביל כבוד וזה לא מוחשי. אי אפשר לממש כבוד, אי אפשר למכור גלולות כבוד. אבל... הוא אומר, אני מחובר. אני סגן מחליף, מפקד חצי כיתה. איך קוראים לזה? סמח"ץ, סגן מפקד. סגן מפקד חצי חוליה. סגן מפקד חצי חוליה. אני סמח"ץ, סגן מפקד חצי חוליה. כן, זה. בוודאי כשאני עובר ברחוב, כולם נשאר משהו. הוא הסמח"ץ החדש. וזה כבוד. אומר הרבה, כבוד זה לא דבר מוחשי. ואדם בגלל כבוד הוא מוכן להפסיד כסף או לא בזה. אנשים היו קונים את הכהונה הגדולה, אז אתה רואה שאדם אוהב דבר לא מוחשי, כמו כבוד. עיין שם, הקדמת הרמב"ם לפרק. אתה שואל שאלה אחרת, זה לא, אתה אומר, השאלה היא לא יהיו הרבה.
לא מכירים את השם, לא יודע מי הוא השם, אז איך אני אוהב אותו? אז השאלה הזה מתחיל לפני כן. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ואהבת. אתה שואל על שמע ישראל, השם אלוקינו, אתה שואל. לא, אתה אומר אני לא מכיר. אתה אומר אני לא מכיר איך אני אוהב. אז השאלה היא לא שייך, אני אוהב, אני לא מכיר. זה כאילו אני אומר, אתה אוהב את החבר שלך, חיים בוזגלו? מי זה? מי זה? מה, אתה לא מכיר חיים בוזגלו? לא? איפה הוא? הוא לא מכיר. אתה לא מכיר, אוהב אותו? אני לא יודע מי זה! איך אני אוהב חבר שלו? מה, אתה אוהב את אשתך ולנטינה? מי זה? אני רבן. אבל לא משנה, בעיקרון. בעיקרון, אתה אוהב אותה? לא יודע מה, אתה משגע את זה סך. אתה לא מכיר אותה, אז מה, אתה אוהב את ההורים שלך? לא יודע מי ההורים שלך. מאיפה אתה צד? לא יודע, אני אסוף, אם מצאו אותי על יד, ליד פח אשפה בגיל יום. אבל איך אתה אוהב אותה? לא יודע מי יהיה. אז יש שאלה אחרת. אם השאלה הזאת אתה לא מכיר, או אני אומר לך, אתה אוהב לאכול... זומבי לובי? מה זה? מה אדם חדש שבא מזמבובה? כולם... לא, לא יודע מה זה. לא, כולם אוהבים. כל האנשים העשירים אוהבים. כן, ודאי, ודאי. אני מאוד אוהב. זה לא שואל שאלה אחרת. אחד, הוא לא יודע במה מדובר. במה מדובר? כאילו אני אשאל אותך, אתה אוהב פרקומן? אני שואל, אתה אוהב פרקומן? אני לא יודע מה. כי אני מוכר פרקומנים בהנחה. פרקומן בהנחה. הרי כולם יש פרקומן. אתה היחיד במכינה בלי פרקומן. אתה חי בלי פרקומן? אני מוכר פרקומנים. אתה משלם 300 שקל מראש, ואתה בכל חודש 100 שקל, ואתה מקבל פרקומן הביתה. וככה הבן אדם בא, טוחן לך את השכל בבית, קודח לך את השכל, ובסוף אתה קונה. ואתה לא יודע מה זה. אבל אומר לך, מה אין לך פרקומן? לכולם יש. אין דבר כזה אדם עם פרקומן. איך אמר חברה שלך, תגיד. או שהוא מוכר לך יחידה באילת, במלון. אתה לא צריך. אז אתה שואל שאלה מעולה, שאתה לא יודע מה זה פרקומן. זה בשאלה אחרת, זה בשאלה מי ישן. אבל אחרי שאתה יודע מי ישן. יש ספר טוב לדעת מי ישן. חומש. עם רש"י כמובן. אתה קורא את הספר הזה, אתה מתאהב. זה על הגילים שלו, זה לא... כן, אבל זה לא הנושא, הנושא זה אהבה. אתה מדבר על הכרה. זה דבר תורה אחרת, עושים כל דברי תורה בפעם אחת. אז לא יישאר לבם אחרת. מה? אבל אתה אומר, אני בצבא לא פה עוד שבוע. גם אהבת השם, זה לא תלוי, עושה לך טובות, לא עושה לך טובות. זה אהבה שאינה תלויה. שורף אותך, לא שורף אותך, אתה אוהב. אהבה, חברות, זה דבר נדיר. לכן תלמיד חכם קוראים לו חבר. אמר את זה חבר. כי הוא חבר אמיתי. ספר הכוזרי, החבר. בגרמניה, בקהילות, אדם מכובד, קראו לו חובר, כי זה קמץ, חובר. אף על פי שביידיש הם אומרים חבר, חד. אבל זה קמץ. היידיש נולדה כאשר אשכנזים עדיין אמרו קמץ אה.
לכן אומרים חבר. איך אשכנזים אומרים מזל טוב? אומרים מזל, זה יש קמץ. מזל טוב. לא, מזל טוב. מזל טוב. כי זה מיידיש, מזל טוב. וזה עדיין אשכנזים אמרו קמץ. אחר כך אמרו קמץ. אבל זה לא סיבה לספרדים להתגאות. יש שיבושים של אשכנזים, שאומרים קמץ פתח קמץ אותו דבר. אגב, גם הספרדים קמץ פתח אותו דבר. לא, לא, אשכנזים אומרים קמץ פתח לא אותו דבר. אומרים חולם קמץ אותו דבר. בספרדים קמץ פתח אותו דבר. באשכנזים אומרים עין א' אותו דבר. בספרדים אומרים תו וסב אותו דבר. אז מה אתה מציע? תימנים. מה? ללכת לתימנים. תימנים יש חמישה מפתעים, כולם מוטים. מה זה תימנים אומרים ג'? אין ג' בעברית. אין עברות מורכבות. מה זה ג'? ג'וי. השכן למטה הוא ג'וי. אין עברות מורכבות. אין איקס ואין ג' ואין צ, צדיק של אשכנזים, צ. זה מורכב, צ. ספרדים אין צ. יש צ. כמו מצרים, מסר. גם אשכנזים, גם הספרדים, הכל טעות. יבוא המשיח, יגיד שלום, נחליט אם הוא משיח או לא. תלוי. אם הוא אומר שלום, אשכנזים יגידו לא משיח. מי יגיד שלום? הספרדים לא משיח. אולי יגיד שלום. פרסין בוחרי. באמצע. שע, שו, שו. ספר המכלול לרד"ק. כשאתה אומר פתח, תעשה פה פתח. כשאתה אומר חולם, תעשה פה חולם. או. כשאתה עושה קמץ, תעשה פה קמוץ. או. שלום. לא שלום. לא שלום. שו. שלום. נקודה אחת לפרסים בוחרים. אבל גם שלהם זה מוטה. כל המבטאים מוטים. מה זה וב? זה אומר וואו. האקדמיה אמרה לומר וב וואו. וגם חטא חטא. אבל אם אתה רוצה להתקבל קריין ברדיו, ואתה אומר, וחבר, אתה נפסל על הסף, למה? מבטא לא תקני. יש אחת תימניה, אתה רומה אלדר, דיברה עם מבטא תימני. לא יכלו לזרוק אותה או ספרדי, כי היא הייתה בתקווה. קיצר, כל המבטאים לא נכונים, תעשה כמו אבותיך ואל תבלבל במוח. על כל פנים, חובר. חבר, חובר. לא אכפת לי אם אתה חובר או חבר, העיקר שתהיה. חבר, חבר. חבר. וגם הקדוש ברוך הוא, רש"י אומר, ואהבת לך כמוך, זה הקדוש ברוך הוא. למורח. העיקר, לא מתוך אינטרסים, אחד, לא מתוך הדעת. כמובן, יש מדרגות. קצת הנאה, יכול להיות גם. גם, דוד יונתן. יונתן ודוד הם היו חברים של אמת. כן, שם. אהבה שאינה תלויה בדבר. כי יונתן בשביל דוד, הוא ויתר על כיסא המלוכה. וגם הציל אותו. ושאול מירר לו את חייו בגלל זה. זה חבר. וגם דוד זה חבר. חבר של מיכל. גם מיכל חברה. הצילה אותו. הורידה אותו בחלון. אז שאול לקח את מיכל
נתן אותה לאיש אחר. שנים הייתה אצל איש אחר. צדיק, פלתי בין לאיש, לא נגע בו. מלחמת אזרחים, באו אל דוד, אמרו דוד, אתה תהיה מלך על כולנו. אמר, ניחה לשתו. ואם לא נתנו לכם ניחה לשתו, אני לא נגע. זה חבר, ניחה לשתו. ותדבק נפש יונתן ונפש דוד. למה? דוד הרג את גוליית, בחור צעיר, אפילו לא גויס לצה"ל, הביא אוכל לאחיו, כי אז לא היה אחר אספקה. והיה גוליית, נגע את המוגר הזה. מוגר דקה. איך אומרים עברית? מקלע. מה? מקלע. מקלע. האבן. טוב. הייתם שם? חבל, נסעת. חג הוא חוזר. מה עשה לו שאול? הוא אמר... איך קוראים לך בחורצ'י? תפגד? אני דוד בן ישי עבדך. ויהי כחלותו לדבר, ותדבק נפש יונתן ונפש נפש. מה הוא אמר? לא אמר כלום. אני דוד בן ישי עבדך. ואז נדבק. לא נדבק בגלל שהוא הרג את גוליית. גם יונתן. או, לוחם, לא קטן. חיסל גדוד שלם, זוכר? גדוד שלם של אויב חיסל לבד. עשה להם קוקו קוקו. היה מעבר צר, עברו אחד אחד, חיסל אחד אחד, השלים, איך קוראים לזה בצה"ל? להשלים ציוד. להשלים ציוד. על האויב זה בסדר. אם כן, השאלה של שאול לא הייתה תמימה. מה זאת אומרת, אתה שואל במי זה ההלם? ההלם הזה הציל את עם ישראל. תלך עליו, תחבק אותו, תנשק אותו, תיתן לו איזה דרגת קצונה, תציע לו את ביתך, תעשה משהו. הוא הכיר את ההלם. מאיפה הוא הכיר? כי ההלם היה בא לנגן. וגם הכיר את ההלם, כי ההלם הזה כבר התמנה למלך על ידי שאול, על ידי שמואל הנביא. כלומר, הוא המתחרה לשאול. השאול מרחוק מזלזל. בין מי זה ההלם? וההלם כבר מונה למלך. רק בפועל הוא לא היה מלך. זה לא מספיק מינוי. אם ההלם הזה היה פוליטיקאי, אתם יודעים מה היה אומר? היה אומר, אני, כבוד המלך, בא לנגן. ומה ששאול יש לו, רוח רעה, זה הסוד הכי שמור במדינה. רוצים מלך שיש לו רוח רעה, וצריך לעשות לו מוזיק תרפיה? ויונתן עמד שם, על סף התעלפות. ואם הבחור היה אומר, אני דוד בן ישי עבדך, אבא לנגן. מיד כולם היו מתעניינים, אבא לנגן, כיסא שאול היה נופל. הוא אומר, אני דוד בן ישי עבדך, נקודה. ויהי כחלותו לדבר, ותדבק נפש לנגן. הוא קילה לדבר, היה לו מה לומר, הוא לא אמר. זה חבר. ודוד היה חבר של שאול. אף על פי ששאול רדף אותו, ורצה להרוג אותו. מי שאל על הרוצח? שאול לא רצח אותו, כי הוא ברח, אבל הוא רצה לרצוח. כל צה"ל היה רודף את דוד להרוג אותו. ובגלל זה היה צריך לברוח לאחיש,
מלך גת ולהתגייס בצבא פלישתים דוד ופעמיים היה יכול להרוג את שאול והוא לא חרג אותו גנב את הקד חתך לו את המעיל ולא רק שהוא לא חרג אותו לא רק שהוא לא פצע אותו הוא לא הוציא מן הפה את הסוד הזה ששאול יש לו רוח רע אז מה תגיד על דוד? פרייר חד נכון? אתם לא מעיזים לומר הוא היה חבר של שאול על אף כל מה שאול עושה אתה אגיד, ככה אי אפשר בחיים? גם אי אפשר. בסוף הוא נעשה המלך הכי גדול של כל ההיסטוריה של עם ישראל וכל ההיסטוריה העולמית. ככה זה הוא היה. והבן שלו אמנון, אנס את אחותו. הוא נשאר חבר של אמנון. ואבשלום הרג את אמנון. נשאר חבר של אבשלום. ואבשלום עשה מרד להרוג את דוד נשאר חבר של אבשלום ואמר אל תהרגו אותו בסוף יואב הרג אותו אמר לא הרגת אותו צעק עליו יואב אתה בלתי נסבל אתה אוהב את השונאים שלך אבל ככה הוא היה דוד הוא לא עשה הרים אצבע נגד שאול נגד אמנון נגד אבשלום נגד אחיתופל, נגד האויבים, אין בעיות. מהם עשה קציץ, גמר אותם, חיסל אותם. שלא תחשבו שהוא היה כזה רק מוכן. אבל לא חברים. חברים שבגדו. חברים שבגדו. הוא נשאר חיים. אל תחשבו שלא כאב. שמעתם שהדפיסו את היומנים האישיים של דוד המלך? לא, ספר תהילים. כמה כאב לו הדברים האלה. והוא נשאר חבר. ואני בחלותם לבוש עיסק. עיניתי בצום נפשי. אותם החברים שבגדו בו ורדפו אותו, כשהם היו חולים, הוא היה לובש שק, הוא מתענה בשבילם. הוא חבר, דוד. זה לא פוליטיקה, כולם שקרנים, כולם מרמים, כולם אתה לא יכול לסמוך על התפקיד. לא דוד. ולא יונתן, דוד לא יונתן. הנאבים לא. חברי, עד כלות הנאבים. זהו. תודה רבה. מה לדבר? Thank you.